מחיאות כפיים לגדול מכולם, שלום אהלן, אהלן, אהלן. ערב טוב קיסריה. אהלן, איזה יופי. קודם כל ממש משמח לראות את כולכם פה. גם המשפחה שלי פה באו לחגוג איתי יום הולדת, גם אמא שלי פה, כפר עליה. יש לנו ערב ארוך, אתם יודעים, יהיו פה הערב דניאל אסייג, שזה הבן שלי, שעושה סטנדאפ כבר חצי שנה בערך, והיום הוא יטעם מה זה לעמוד מול 4,000 איש. רן לוי, אורי חזקיה, נדב אבקסיס, והישר מתימן, שחר חסון. באמת ממש כיף לראות כל כך הרבה אנשים יוצאים מהבית בתקופה הזאת. אתם יודעים, תקופה לא טובה. היום המצב על הפנים, אתה לא יכול לעצור ברמזור בלי שיקפוץ עליך איזה קפצן מסטול ומאלתרים. בא לי אחד, אני אוסף כסף לגמילה, אמרתי עזוב אותי, לא תורם נרקומנים. פתאום שלב ג'ריקן, אז אני תקוע בלי דלק. פעם בא לי אחד, אח שלי, אתה יכול לעזור לי ב20 שקל? אמרתי לו, למה? בוא נעזור לך בחינם. התבאס, הלך. נסעתי עם אמא שלי לאילת, היא בקושי יוצאת מהבית, היא לא מכירה את זה, עצרנו בדרך באיזה רמזור, היא פתחה את החלון, פתאום בא איזה קבצן, הכניס כוס, אמר לה, את יכולה לעזור לי? מזגה לו קולה. יש אחד בכניסה לחיפה, 100 שנה אותה צומת, שחק אותה אילם, כל אותו שעוצר הוא בא אליו, תצקה, ואני מכיר אותו מדבר. יום אחד ראיתי אותו בא, אמרתי הפעם אני עושה לו קטע, איך שהוא בא, פתחתי את החלון, אמר לי, תצקה, דפקתי לו פרצוף, אתה לי 10 שקלים ברב. ויש את הקבצנים הרוסים, בא לי חצי לי 10 שקל, לא אכלת כלום היום, תזבי, אתה תקנה בזה טרנינג. מכיר את הטריקים שלהם, מה זה? איזה עלייה פרוסקי האלה, יש להם עברית מצחיקה. יש מילים בעברית שהם למדו באולפן ורק הם משתמשים בהם, אף אחד אחר בארץ לא משתמש במילים האלה. אתה שומע כל מיני שיחות כאלה, אני ראית שם מכות, הוא הרביץ לו, כהוגן. באמת את הכהוגן הזה עכשיו באמצעו. ויש מילים שכאילו אין להם ברוסית, תמיד באמצע שיחה ברוסית המילה הזאת הוא יגיד בעברית, נו זרוב אני סקזל, ביטוח לאומי. וגם כשמדברים ברוסית יש סוגים, יש את הרוסים שדברים ברייט, ויש את העייפים, נו פסמטרי סקזל, איתני נדה, ניגצ'ו. אבל יאמר לזכותם, הם מנומס, אני ראיתי אחד רב מכות בנימוס, כן, בבקשה, אני לזכן אותך, בבקשה. בואו נמשיך קצת ככה עם מוזיקה. נשקעתי, הבאתי גיטרה. הרגו אותי הסיגריות, בסוף אני כמו הזקנות שמעשנות מכיתה ו'. יש לי דודה בת 90, נהיה לה כזה קול, כפרה עליך, לך תקנה לי פקט ברודווי. אלה שיש להם שאול עם הקדמה כאלה, היא מתחילה יום לפני להשתעל, ולפעמים היא הייתה תופסת אותי ברחוב עם התקפת שיעול ותוך כדי היא מנהלת שיחה. מה שלומך כפרה? איפה אמא? בואי תקיע עליי וזהו, מה נשאר? איך פחדתי ממנה באמת? אני חושב שבגלל שבאגדות כל הזקנות מחשפות, אני פחדתי מסבתא שלי. הייתי הולך עם סבתא שאמרתי, קח כפרה תאכל. אמרת, לא, תני לסבא לראות איך הוא יגיב. זקנים מצחיקים, ראיתי שני זקנים רבים, איזה איומים. תלך, אני אתן לך איזה זבנג. מה זה זבנג? יש את הזקנים המיואשים. פעם נסעתי לבקר איזה דוד בבית אבות. הייתו אחד בחדר, אמרתי לו, תהיה בריא, עד 120. אמר לי, לא, די, אני עייף, לא, מה נגיד לו? טוב, תמות, מה אתה רוצה ממנו? ומצד שני יש את העקשנים. פעם ישבתי באוטובוס, עלה זה אחד, כולו רועד, קמתי, אמרתי, יושב אדוני, אמרתי, לא, אני צעיר. מה זה צעיר בן 700? יושב, התחיל לצעוק עליי, צעיר, חזק, טוב, תעמוד. הנהג דפק ברקס, הוא עף מהחלון. טוב, אפשר להשמיע לכם משהו חדש שכתבתי? זהו, התחלתי היום. פתח את זה. האמת, אני מאוד אוהב את השירים מהמקורות, כי שם יש הרבה מילים, הרבה משמעות. הייתה לכם דוגמה, שימו לב, זה יופי, שימו לב למילים, בית ראשון. עוד אבינו חי,
עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, בית שני, עוד אבינו חי, עוד... מה, כאילו, איך כתבו את השיר הזה? עוד אבינו חי בחזקת 5. אני אומר, צריכים ללמוד מהמוזיקה המזרחית, שם יש מילים, יש משמעות, יש את ההוא, את זה בגללו, אני זה בגללך, הם זה בגללם, זה לא זמר, זה עד מדינה. ויש את שלמה בר, יש לו את השיר, ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב, הוא בכלל לא בטוח מאיפה זה בא. אני אוהב את יורם גאון, זה זמר, רק בשנים האחרונות הגיל עושה את שלו, וכשהוא שר נשמע כאילו מישהו משחק לו בווליום, שמת לב? יש כאלה, כשהייתי ילדה קטנה, צוחק אותך כזה. יש לו איזה שיר אהבה מטומטם, הוא שר לבחורה, הוא אומר לה שהוא יבנה לה בית, הוא ידאג לה לאוכל והוא ייתן לה את החיים שלו, אבל אם היא תבגוד בו הוא אומר ככה, תעבור קנאתי שותקת ותשרוף את ביתך עלייך, לה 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 לה, היי בא לעבוד והוא לה לה לה. אני אוהב את שלמה ארצי, זה זמר, כן. יש לו משמעת עצמית, יש לו שיר, באמצע השיר הוא נותן לעצמו הוראות ומבצע. תרשום, תרשום, רושם, רושם. מישהו היה פה בקיסריה בהופעה שלו? זה חוויה באמת. פה מהרגע שהוא מסיים הופעה מתחילה הופעה חדשה. נגיד עכשיו נגמרה הופעה, עשה הדרן, עשה הכל, אמר תודה לכולם, זהו. לילה טוב קיסריה, להתראות כיבוד האורות, לילה טוב לסינגולדה, למאיר ישראל, לצילי, לבולניץ וגם לבוסקילה. תראו כוכבים, היה... לך הביתה, מה אתה תפות? 4 בבוקר, אין לך חיים? אבל אני אגיד לכם למה אני אוהב אותו. לפני כמה שנים הוא חידש שיר במרוקאית, וזה היה מאוד יפה, באמת. כי אחרי שנים של קיפוח עדתי מתמשך, המוזיקה המרוקאית עלתה על הבמה, הקימו את התזמורת האנדלוסית. יש לי פה את החוברת שלהם, מכירים אותם? לא מכירים את האנדלוסית? זה כמו הפילהרמונית, רק יותר עצבנים. שנים אומרים למרוקאים אין תרבות, אין מוזיקה, אחלה מוזיקה. הגאווה שהמרוקאים הוכיחו שהם יודעים לעשות מוזיקה, אז אני רוצה לפרגן להם ולהקריא לכם את שמות הנגנים, באמת מגיע להם. כינורות, יבגני בצקי, לודמילה גוז, מיכאל וקסר, נדיה נחמזון, גרגורי רוסין, בוריס וסאי, ואילנה זבריאנסקי, ז'אנה שמיט, לודמילה קוטלר. ויולה, נאולינות בגנוס, בוריס מושיצקי, לאוניד לצביצקי. צ'לו, אלה ויסוצקי, לאריסה לינסקי. דרבוקה, סמי אלפסי. מה למרוקאים ולכלים האלה? מה, יש להם סבלנות לעשות פעם בשעה במשולש? טינג. יבוא למנצח, תלך נתקע לך את המשולש, משבע אני פה פעם אחת לא עשיתי. אני, החלום שלי לעשות פסטיבל שכל מיני אנשים בולטים במדינה. אני לא בטוח מי ישיר, אני בטוח מי לא ישיר. אליקים רובינשטיין, היועץ המשפטי לשעבר, זה יש לו קול עושה לי צמרמורת. אמרתי לראש הממשלה שלא כדאי לעשות את המהלך. אני יושב מול הטלוויזיה, צועק לו תעשה חם. מתן וילנאי, לא ישיר, זה גם יש לו קול דיברתי נומר. הוא נשמע כמו אלה משידור חוקר שמאבטים להם את הכל בטלוויזיה שלא יזהו אותם. אלה עם הסיפורים המלחיצים, כולם נשמעים אותו דבר עם נשימות כאלה. מה שקרה זה יום אחד הייתי בחנות, ואז פתאום הגיע איזה בן אדם, אומר לי מהיום, אני ואתה שותפים. ותמיד יש להם תקלות בסאונד. בהתחלה לא חשבתי בכלום, אני נתתי איתו. נדע הוא גרור אותי הצידו, תתקין, תחילה, לא בגלל. אני אוהב את החיבורים שיש לרפי גינת בתוכנית, יש לו כאלה. 4 באוקטובר 1998, יוד כהן יוצא מביתו בחיפה, מריח את האביב, מריח את הפרחים, אבל לא מריח את הקומבינה שתופרים לו חבריו. שרנסקי השיר. הייתי הילד הכי קטן במוסקבה, הכי קטן בסיביר, וגם יותר קטן מוולדימיר. אני מאוד אוהב את שרנסקי, שמעתי הוא קנה עכשיו דירה במיני ישראל. אני בכלל לא אוהב שירים ברוסית, ולכן, אשר לכם שיר ברוסית, נכון זמרים רוסים בהתחלה הם נורא נעימים, גם כולם נראים משהו כזה. כאילו מופתע שיש קהל. Позови меня с собой, я приду с злые ночи. Я говорит, да хочет. ואז חוטף את הקריז. Я говори, сказал, я говори.
פאג'ימוס כזאת. גריינינגים. טוב, כמו שאתם יודעים, יש לנו פה לילה ארוך, ארוך, ארוך. הבחור הראשון שרוצה להזמין, קודם כל בואו נקבל אותו, ואני אספר לכם עליו ככה, על סיפור או שניים. בואו נקבל לבמה עם מחיאות הכפיים שלכם את רן לוי! טוב, את רן אני מכיר מימי צוות הבידור באילת. כשהגעתי לאילת לצוות הבידור, רן היה שם והוא קיבל אותי. רגע, שאני אבין עכשיו, זה המשפחה שם קדימה? לא כולם. פעם ראשונה שמרוקאים קוראים שורה ראשונה. הם לא קנו, הם קיבלו הזמנות. בטח. אז את רן אני מכיר מצוות הבידור באילת. באמת הוא קיבל אותי יפה והיה בחור מאוד מוכשר, לא יודע מה קרה לו עם הזמן, אבל בגדול. והלכתי אליו הביתה והזכיר לי ממש את המשפחה שלי, משפחה מרוקאית. עכשיו אבא שלו היה מרביץ לו, תספר להם רגע על אבא שלו, הסיפור הזה שלו. מה זה, זה פנטומימה? כן. לי היה בא מרוקאי עצבני, אבל לא היה לו אומץ להרביץ לנו. אז מה היה עושה? היה מרביץ לי בפנטומימה, כאילו היה מסביר לי במרוקאית מה היה עושה לי אם היה לו אומץ. שבא לכם, היה עושה לי הוא היה מתאר תיאור פרטני. אוקיי, אני משאיר לכם אותו, רן לוי! ערב טוב קיסריה, ערב טוב. עכשיו יש לי שאלה אליכם, מי בא לפה בנהיגה? מי נהג עד לפה? שירים את היד. ומי הנקניק שתפס טרמפ? טרמפיסטים. בסדר, גם אני טרמפיסט נצחי, אני לי רישיון נהיגה. איזה עם אנחנו טרמפיסטים, נכון? כל הזמן ככה. כל הזמן ככה באמת. כאילו עכשיו זה בעיה כאילו להתחיל, אני יודע זה קשה לי להכיר בחורות שאין לי רישיון נהיגה, כי תגידו מה שתגידו, זה לא מה שעושה רושם על בחורה שאתה בא לאסוף אותה פגישה ראשונה באוטובוס. ועוד שואל אותם, יש לה הנחה סטודנטית. עכשיו ניסיתי לעשות רישיון נהיגה, באמת שניסיתי, אבל עם המזל שלי נפלתי על מקבץ מורה נהיגה הכי מעפן בכל הארץ. המורה הראשון היה עם התמאים האלה שחולים על כסף. היה לוקח 700 תלמידים ביום, בשביל שזרז אותי, היה לוחץ לי על הגב. פעם קיבלתי דוח על מהירות באמצע שיעור נהיגה. והמורה השני, אחד רובן, שבדיוק התגרש מאשתו, לא אכפת לו ממני בכלל. כל השיעור, הוא היה מדבר עם גרושתו בטלפון. לא מקבלת שום DVD. לא מקבלת שום DVD. מה? לא. מה שאל לוגו מיה. שמאלה. אחת, את ואימא מה זה? אימא ימינה. פעם אחת הוא שכח אותי לגמרי, פתאום הוא מתעורר, אומר לי, למה הכל ירוק פה? זה לא מתאים לתל אביב. אמרתי לו, נכון? כי אנחנו בגליל. והמורה השלישי, האמת זה לא מורה, זה פשוט תודה. והמורה השלישי זה לא מורה, האמת זה פשוט שפם עם טיפה בן אדם עליו. לא ראיתם שפם כזה היסטרי בחיים שלכם, לא הבנתי מילה ממה שהאיש הזה אומר. סולו, שים קליפס וטומטם. ועכשיו התחלתי ללמוד נהיגה עוד הפעם, יש לי מורה חדש, מורה אברהם, מורה אתיופי. באמת יש לי מורה אתיופי, אחלה מורה, אבל קשה להתקשר איתו. כי לא נשמת לב, אתיופים מדברים בסימן שאלה. באמת, לאתיופים יש סימן שאלה בדיבור, אתה שואל אותו, איפה אתה גר ממך? בקלוונה? אתה שואל אותי? עכשיו זה יוצר להם בעיות, אתם יודעים אמא אתיופית שרה לבת שלה נומי נומי? נומי אל תדעי, אבא לך לעבודה, הביא לך מתנה? איך תראתם? השאיר אותו במתח, כן יביא לה, לא יביא לה. עכשיו גם לאתיופים יש קטע כזה, כאילו יש תופעה שמדבר בעברית, יש לו קול בס כזה. שבוע שעבר הייתי בקלוונה, כולה סבבה, דפקו צחוקים וזה. יש להם את ה"וזה", רק הוא עובר לאמהרית, עולה לו פתאום הפלצט, טוב, מי לחץ לו באיקולייזר? עכשיו, שלא תחשבו שיש לי משהו נגד שחורים, חס וחלילה. אני נשוי לאישה הודית, איזה קישור הבאתי, אין לכם מושג איך ההודים מושפעים בסרטים שלהם. לקח לי 8 שעות להציל הנישואים, כי הגנובה לא הפסק להתחבא לי בין העצים. אבל די כבר! והכי מפחיד לנסוע איתה שהיא נוהגת כי היא לא מפסיקה להתחבא בין העץ של הריח. לא הבנת אח שלי?
כאילו יש את העט שלה, לא נורא, הנה הלוויה של הבדיחה, מלא רחמים. עכשיו האמת אבל, תודה רבה לכם. פעם סיפרתי את זה לאיזה מישהו, אמרו לי שוד ושבר. אתם מכירים את זה מישהו מאחד? אתם מכירים את זה שאתה... יש מילה שאתה מכיר ואתה לא יודע להסביר אותה? כי הבת שלי לפני איזה חודש אמרת לי, אבא, מה זה אדרבה? אמרתי לה, ממי, נכון שסבתא השמינה? אז אמא, אדרבה. תודה רבה, יתירן לוי! הוא חקיין ענק, בדרן ענק, חבר יקר, עלה לו מזמן לארץ, מחצור הגלילית. גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל עם מחיאות הכפיים שלכם, נדב אבקסיס! וואי וואי, ערב טוב, תודה, תמשיכו. יואו, קודם כל מזל טוב לשלום, יפה שיש למרוקאי יום הולדת, יש לו תאריך, זה יפה. אצלנו אין תאריכים, אין כלום. במיוחד הסבתות, לא יודעים בת כמה. לא שנים אף פעם את הסבתא בת כמה, אבא בת כמה סבתא? יש לה את ה-60 שלה. ואז האמא אומרת, למה 60? יש לה 70 שלה בשקט, מה קרה לך אתה? למה בת כמה סימי הכי גדולה? היא עבדה, מה קרה לך אתה? אין אצלנו לך, אין תאריכים. מתי נולדה? נר שביעי של חנוכה, שבועיים אחרי. פסח, יום לפני. אם אין חגים, לא נולדים אצלנו, לא נולדים. איזה יופי, קיסריה, אני לא מאמין, אני מרגיש כמו שרית חדד, יאללה. איזה יופי, יש פה אנשים מהדרום, נכון? הגיעו פה מהדרום, הגיעו... אין, באמת, ירוחם, איפה ירוחם? סקנים, איך יבואו? אחד, זהו. איזה חור זה ירוחם, נסעתי לשם להופעה עם GPS, לא דיבר כל הדרך, ככה. לא, אני אומר לו, מה קורה? אמר לי, מה אתה רוצה שיהיה מה להגיד? אני אגיד חול, כלום. אחרי 5 שעות אני שומע, כיכר לפניך, רק כיכר. מגיעים לדימונה, אבל אני תמשיך לבד, אני חוזר מהנס שם, עזוב אותי בנס. כולם צוחקים, לכולם יש GPS באוטו, סתם, נוסעים כל יום קבוע לעבודה, GPS, מרגישים טייסים של חיל האוויר. אגב, שמתי לב שיש GPS, נכון, אתה יכול להחליף קולות בין גבר לאישה? כשזה גבר, אתה שומע, בפנייה, ימינה, ואחר כך, אני חמש שמחזיק אותו ככה, כשזה אישה, אתה שומע, בפנייה, ימינה, ועכשיו שמאלה, טוב, שנייה, אני אשאל. אבל יש פה אנשים, אנחנו בקיסריה, חבר'ה, זה מקום שנבנה לפני 2700 שנה, פרס חנך אותו, זה משהו מטורף. כל כך יפה. חיפשתם חנייה, הלאה, בטח אנשים שמו את האוטו בחדרה, באו ברגל. אבל עדיין זה נורמלי לעומת תל אביב. אתה משלם כסף לחנייה, בתוך החנייה אני לא מחפש חנייה. אתה מתחיל לרדת קומות, -8, מגיע למנהרות של עזה, חוזר עוד הפעם. אין בתל אביב חנייה, אין. כל היום חניית נכים, כל מקום חניית נכים, מ-9 עד 5. כאילו מ-5 הנכים כולם מתחילים לרוץ. אנחנו פה בקיסריה, בצפון. איפה הצפונים, איפה חיפאים, איפה? איך זה לבלות אחרי 11 בלילה, בוא'נה, רק לפני 3 שנים הייתה לכם מלחמה, אלוהים ישמור. מה זה לכם? כל הצפון, לא רק חיפה. אין, אני גר בתל אביב, אמא שלי ישבה אצלי 4 חודשים, ברחה מחצור. מכל המלחמה מול הטלוויזיה, עליה, עלה נדב, אני אומר לה, אמא, תירגעי, זה רחוק. אומרת לי, לא, הכביסה שכחתי במכונה, מלאה. אין, איזה מלחמה זאת הייתה, אני אומר לכם. הופעתי למילואימניקים, סיפרו לי, לא היה אוכל, לא ציוד צבאי. סיפר לי חייל מנתניה, אמרו לו להביא נשק מהבית. והשכנים תרמו לו, הביאו לו טילים, רימונים, אמרו לו, עזוב, כשיהיה תחזיר, מה קרה לך אתה? זה נורא. אבל חבר'ה, קיץ בישראל, סוף סוף הגיע הקיץ, אחרי חורף קשה מאוד. גשמים מטורפים, כמעט יומיים של גשם היו בחורף הזה. חבר'ה, תוך שנה, שנתיים, אני אומר לכם, כבר לא יהיה יותר חורף, תהיה רק עונה אחת, בנות לא יהיה יותר סוף עונה, מה יהיה? והכנרת כל פעם מצטמקת, כל פעם שיש משא ומתן עם סוריה, אנחנו מרוקנים אותה. אנחנו לא פיירים, נחזיר אותה ריקה עד הסוף, חבל לכולם על הזמן. ואין עכשיו, אין השנה, לא נוסעים לטורקיה, חבר'ה, עושים עליהם חרם על הטורקים. עד שיורידו ממש מחירים. רק אילת, בטיסות, בשביל הכפיים. רק הישראלים, מטוס נוחת, כולם כפיים. למה? מה הוא יעשה הדרן, יעלה עוד הפעם? אבל, תודה חבר'ה. זה לא מטוס.
אבל משהו, באמת, אני אומר לכם, זה תענוג גם. בישראל יש באמת מגוון של אנשים, יש הרבה תיירים צרפתים בזמן האחרון. צרפתים, זה לא בדיוק, זה מרוקאים מאשדוד. תכירו את הצרפתים. השתספו, מרגישים צרפתים. אתה רואה אותם בבתי קפה, גרסות, תשקיעי בפלזון, על הדין המפוב. פתאום מגיע החשבון, סליחה, זה לא החשבון שלנו. יש כאן תימנים, נכון? יש בו? כן. בטח קנו בחבר, וואו. הוציאו דילים, וואו, על התימנים על הבונקר, וואו, להוציא שקל עד שמוציאים. איזה אוכל יש להם, מרק. מה יותר זול ממים, תגידו לי אתם. יבואו 20 אורחים, נוסיף מים למרק, מה קרה? ומי תבוא לתימני, תן לך אבטיח, בטח הכי זול, יש בזה גם אוכל, גם שתייה, גם פיצוחים, זה הביתה. כאילו שכאה, חבר'ה. אבל באמת, ואני אדבר, אני אומר לכם, אני פה בהתרגשות כל כך, זה מדהים, אני אומר לכם, זה כיף כזה, גם כל סוף, אתה יודע, ערב רגוע, לא שומע חדשות, לא רוצה לראות חדשות יותר בעם, לא רוצה לראות חדשות, תאמינו לי, גם לא פרסומות. פרסומות אתה מרגיש ממש מטומטם, עובדים עלינו בעיניים, חברים, מה מוכרים לנו. ואנשים קונים את זה, קונים לך נרות, לילים. מה זה פעם? תגידו, מי הפעם קונה נרות? פעם נרות היה בהזכרה וביום שישי. יש לך נרות לילים, וריח לבנדר, וריח פצ'ולי. מי זה פצ'ולי? זה אני מביא לו בעיטה. מאיפה הגיע פצ'ולי? מאיפה הגיע פצ'ולי, לבנדר וניל? נרות בריח רוח ים? איזה ריח יש לרוח ים? אתה מגיע לבתים, כבר לא מדליקים אורות, רק נרות. אתה מרגיש שהגעת לקברי צדיקים, אלוהים ישמור, ביי. איזה דברים מוכרים לנו? מלא נרות ריחני, נייר טואלט ריחני, מהדורת חורף. מאוד חשוב שזה מהדורת חורף. בקיץ הוא לא ינגב, הוא לא יקרה. מה? וכולכם קונים נייר טואלט ריחני. מי צריך נייר טואלט ריחני? אתם מכירים מישהו עושה ככה? וניל. איזה דברים? או מציירים לך על זה כלבלב, אתה אומר חבל ללכלך? מה יהיה הדבר הבא? נייר טואלט בטעמים? אתם תראו את ג' יפית? בדקתי? טעמתי. נכון מאיה? בלעתי. ואם יש משהו באמת לסיום, שמאפיין את כל האימהות, דודות, סבתות, זה שבאמת, הנה, זה שם, לא יודעות לעשות משהו אחד, מכל העדות, לא יודעות לסיים שיחת טלפון. אומרות להתראות, ואז יש לך עוד שעתיים של להתראות. יש להם עדיין את הטלפון הזה, זה שלום מביא לי מאמא שלו. אז אחרי שעתיים של שיחה ככה מסיימות. כן, אז אני אגיד לה. יאללה, בסדר, אורחה. כן, אז תספרי לה. אחר כך, יאללה. בסדר, ביי ביי. שלום. אני אגיד לה. יאללה. כן. לא, היא סיפרה איתי אתמול איזה פאטלי. אז אני אגיד לה. יאללה. העוד הפעם לפני שנייה סיפרתי זה. יאללה. כן. איווה נגמר לי אוויר, אני לא עולה עוד פעם למעלה. להתראות, תודה רבה לכם. ערב טוב. תודה רבה. מזל טוב לשלום, חברים. תודה רבה, נדב אבקסיס! אני רוצה להזמין עכשיו לבמה חבר יקר, בדרן ענק, איתנו בתוכנית צחוק מעבודה, אורי חזקיה! ערב טוב קיסריה! מה קורה? רואים שהסתפרתי? קצת, עשיתי גרסת קיץ כזאת, באמת. אתם יודעים, איזה מפחיד זה להסתפר, נשבע לכם, לא עשיתי את זה הרבה זמן. אתה נכנס למספרה, הדבר הראשון, ואתה לא יודע מי הולך לספר אותך. נכון, הספר הראשי אומר לך, בוא שב, יש מקום להסתפר. איך שאתה יושב, פתאום הוא עושה כזה, דודו, בוא ספר את החמוד. מגיע איזה ספר עקום, מכירים את הספרים המלחיצים? כאלה שמתחת לכיסא שלהם, אתה לא רואה רק שערות, אתה רואה פתאום אוזניים, זרטות, דברים מלחיצים, נשבע לכם. עכשיו, אתה לא יכול לברוח, הוא נועל אותך בווילון השחור הזה, מכירים את ה... הוא שם פה נייר טואלט לבן, אתה נראה כמו כומר לכמה דקות. אתה תקוע, אתה לא יכול לזוז. פתאום נופלת לך שערה מרגיזה פה על הלחי. תחילה לגרד לך בנשמה, אתה לא יכול לזוז, אתה מנסה להקפיץ אותה מלחי ללחי. עם הלשון, אתה מת שהספר יזוז רגע, איך שהוא זז, אתה מנצל את ההזדמנות, נכון? אתה מוציא את היד מלמטה, אתה מגרד בטירוף, אתה מגרד מקומות שלא מגרד לך, נכון? אתה אומר שיהיה לי מגורת ספר פה מאחורי האוזן, שיהיה לי פה לאחר כך, שיהיה לי... אז זאת הגרסת קיץ. רגע, מה אתם מעדיפים, קיץ או חורף?
חורף, ברור שחורף. קיץ, תגידו, פעם נרדמתם בשיא החום על ספה מאור? תגיד. בוא, אתה קם, הספה קמה יחד איתך, נכון? בוא להתקלח, בוא. היא מגיעה למקלחת לפניך. גם בקיץ, בנות לא מחפשות חבר, נכון בנות? הנה, רק אחת לא, כולם פה תפוסות. לי אמרו, עזוב, אם אין לך חברה, תכניס איזה חיה הביתה. שיהיה נחמד, שיהיה מעניין. הכנסתי דגים, יש פה למישהו דגים? אתם יודעתם מה קורה לדג שהוא אוכל הרבה? דוגרי. הוא מת. כאילו שדג אוכל הרבה אומר לעצמו, יואו, כמה אכלתי, אני מת. והוא באמת מת, הוא מתכוון לזה. תקשיבו לדגים שלכם. עזבתי את הדגים, הכנסתי כלב הביתה. הבעיה, הכנסתי כלב עצבני מדי. מכירים את הכלבים המלחיצים? כאלה שיש להם איזה עיגול דמיוני מסביב לראש, וכל פעם שאתה חוצה אותו עם היד, הם עושים כזה... אתה יכול לשיר איתם, תיזהר ממנה. הכלב נשך אותי, כולי מדמם, אני הולך למרפאה לחבוש את היד. אני חצי בוכה, החובשת שואלת אותי את השאלות הכי מבאסות. למה הכלב נשך אותך? הרגזת אותו? כן, בדרך כלל אני מרגיז כלבים, אני מקלל אותם, אני מגלה להם סופים של סרטים, כן. לפעמים אני סתם מצלצל להם למלונה ומנתק, איך הם מתרכזים, חבל לך על הזמן. אז הוצאתי את הכלב, הבאתי חתול, אוהבים חתולים? אוי, חתול זאת חיה מלחיצה. חתול יכול לעמוד מולך, להסתכל עליך, מכירים? הוא נותן לך מבט כזה של ספור בלב עד 3, ואני בתוך הפרצוף שלך. הוא מלחיץ אותך. בגלל זה אני שומר על קשר טוב עם חתולים, אני הולך ברחוב, אני רואה חתול, אני מדבר איתו. אתם עושים את זה? אני רואה חתול ברחוב, אני עושה לו כזה... ואז הוא דופק לי מבט כזה של מאיפה אתה יודע חתולית? הם זורמים איתך אחרי יותר. אבל אני עכשיו מחפש חברה. אני מתגעגע לתקופה של פעם, זוכרים גיל 15, איזה תמימות. אתה נפגש עם איזה מישהי, אתה הולך אליה הביתה, יום שישי, היא בחדר, נפתח את הדלת, ההורים שלי יושבים בסלון, מכירים את השיחה המטומטמת עם ההורים? אין לך מה להגיד להם, נכון? אתה נכנסת כזה, אהלן, שבת שלום. בסדר, הכל בסדר. בסדר, הכל בסדר. אין לך מה לדבר איתם, בלי שהם שמים לב, כל פעם אתה דופק חצי צעד לכיוון המסדרון, להיעלם, נכון? אתה כזה, בסדר, בסך הכל בסדר. עד שאתה שואל את השאלה הכי מטומטמת, יעל בחדר? לא, היא על הגג מתקינה יס. איפה היא תהיה? היא בת 15, אין לה מה לעשות. היום אנחנו כבר לא תמימים. היום אתה יוצא לדייט עם בחורה, אתה מחזיר אותה הביתה, כל מה שיש לך בראש זה מה הולך לקרות בתוך האוטו. אולי נעשה לה קיצי, אולי נלטף אותה, אולי נתנשק. עכשיו, יש בחורות שרומזות לך שלא הולך להיות כלום, שום דבר. מכירים את הבחורות האלה? איך שאתה נכנס לשכונה שלהם עם האוטו, היא מורידה חגורת בטיחות. יד על הידית של הדלת. כאילו כל רגע באמצע נסיעה פותחת הדלת, דופקת סבסוב בשיחים, פותחת מצנח, יורדת בבית עצמאי. אבל יש בחורות שאתה איתם באוטו, מתחילים להתנשק. יצא לכם פעם להתנשק באוטו? פתאום כבר לא נוח, ואז אתה אומר בוא נוריד את הכיסא לאחורה. תכלס, למה המצאנו את הכיסא? שירד לאחור, אף אחד לא נוסע ככה, זה לא הגיוני. עכשיו, יש את הכיסאות המגניבים, שיש לך פה ידית, הופ, אתה למטה. יש את הכיסאות המבאסים עם העיגול, שאתה כזה, רגע, ממי, שנייה, אני איתה, שנים אתה מבזבז, זה שטות. פעם מישהי אמרה לי, אולי אני אקפוץ אליך הביתה, אמרתי לה, סבבה, מה שהיא לא יודע שלא ניקיתי את הבית 20 שנה. הגענו אל הבית, היה כל כך בלגן, הייתי צריך לשכנע אותה שפרצו לי לבית, שזה ייראה הגיוני. נכנסנו ואני כזה, אני לא מאמין, פרצו לי לבית, והיא כזה, יואו, מה הם עשו לך? נכנסנו למטבח ואני כזה, תראי כמה כלים הם השאירו לי, הם לא נורמליים הגנבים האלה. עשית פתיתים, שטוף תסיר. בואו נדבר קצת על ההורים שלי, אבא שלי, אמא שלי. אבא שלי עובד ברדיו, מכירים את השם? הנה החדשות מפי מלאכי חזקיה. תמיד שואלים אותי שאלות הכי מפגרות. תגיד, מה אבא שלך מדבר ככה גם בבית? לא, יש לו 2 קולות. אחד לחדשות ואז זה מתחלף, זה כזה וזה. סוף החדשות מכל ישראל. איציק, כמה נגמר מכבי? איציק! הבעיה בקול שלי הוא כמו בגיל ההתבגרות. מכירים זה? אתה מדבר, פתאום נשבר הכל באמצע, פתאום יוצא כזה, באמצע הדיבור. הכי פדירה זה בתחילת שיחת טלפון. טלפון מצלצל, אתה בפוזה כזה, הלו, הלו. לא, זה מישהו את הטלפון. אתה בא לאיים על מישהו, אתה רוצה להכין טומטם, עוד פעם אחת אתה תיגע בו, וואלק, אני בא אליך. לא, הוא מעצבן אותי. תכלס, מה הם עושים בחדשות? אני גיליתי את זה. הקריין לוקח משפט בחדשות, אבל מנסח אותו שישמע מגניב. נכון, כי זה חדשות. נגיד ילד קיבל מכה ברגל ולקחו אותו לבית חולים, מה אומרים בחדשות? הילד נפצע ברגלו והובהל לבית חולים. מה זה הובהל? כאילו באים אליו כזה, בסדר, בסדר. לא כזה כואב, אבל הבלת אותי, בכל זאת ניבדק אולי. תגידו, מי יותר מפחיד שמתעצבן אצלכם בבית? אבא או אמא? אבא? אמא? מי זה אמא שלך? איפה היא? פתאום אמא שלו מגיעה כזה, מי דיבר על הבן שלי? אמא לא מתעצבנת, אמא ממלמלת בעצבים, נכון? אתה בחדר בבית, אתה שומע את אמא שלך הולכת וממלמלת בעצבים. אתה בחדר, אתה שומע אותה בבית כזה, לדבר על זה עם אבא, תוך כדי זורק לך משפטים מוזרים כאלה, כמו חמור אני מנקה אחריך, כמו חמור. מה הקשר חמור לניקיון? פעם הייתם בגן חיות, בא לכם חמור, חבר'ה, בלי נעליים, הרגע שטפתי את הכלוב. בסדר?
תנו לי כבוד בתור חמור. אמא לוקחת צמד מילים, יום שלם חופרת עם אותו צמד מילים, נכון? אמא שלך יום שלם שוטפת כלים בכיור כזה, פשוט חוצפן. פשוט חוצפן. לפעמים מגוונת, חוצפן פשוט! כשאבא מתעצבן בבית זה הכי מצחיק. מה השיטה של אבא? אבא יושב קם עצבני, צועק עליך משפט, ואז הוא כל פעם מוריד מילה מהמשפט. מכירים את השיטה הזאת? פתאום הוא קם כזה, תלך לחדר שלך, תלך לחדר, תלך! חבר'ה, תודה, נהניתי, תודה שבאתם, אוהב אתכם. לילה טוב, תבלו. תודה, איזה כיף. תודה רבה לאורי חזקיה. עם הכפיים שלכם, סטנדאפיסט ענק, שחר חסון! תהיו כפיים לשלום הסייעת! אתם בסדר? אתם שורדים? הכל בכיף? בכיף. איפה האנשים היפים כבר יש פחד מפרצוף של מה זה? זה לא נגמר הדבר. סבבה, עד הגלוז ייגמר, זה מאוחר, שלמה ארצי עובר בכביש הרוב. מה, הם מרים עדיין אלה? אז כמו שאמרנו, דרכתי על משהו? בקבוק, טוב. קודם כל נעשה לחיים, כן, כי הבאתי כוס עם משקה מסוג אלכוהול, אם יש פה ילדים, ילד, איזה חמוד אתה, תינוק של במבה, כן. מה, בן כמה אתה? דיברו איתך? בן כמה אתה? 13, יש להם ביצה אחת, לא? רציני? הייתי בגנימה שבגיל 13 הולך לסטנדאפ, הייתי שומע כזה טן טן, כפכף 773, המריא מאזור המטבח לכיוונך. תודה, רק תכף מדבר איתך נשמע לפני זה לחיים, תשתה לפעמים אלכוהול יצא, רד פה לימקטים איזה טעים. איך בקיץ, נהנים בקיץ חבר'ה? נהנים, כיף לכם? יש פה דתיים, כן, כפיים, אפשר כפיים, מה קרה? הקהל גוסר את זה. לא, אין לנו כוח. אתה בסדר, אתה תשרוד? דתיים, אני הולך לבית כנסת של תימנים, שזה הכי מלחיץ, אתה לא מבין כלום, אתה עומד באמצע, שומע את כולם, אפילו אלוהים מלמעלה, על מה הם מדברים אלה? למה הם תרגום לרבושים אלה? נוח, מה זה, הרמדאן התחיל! בכיף? יו, זה ריח יפה, אוהב אותך? שמתם לב, בבית כנסת, בשמחת תורה, יש את הקטע, זה הכי קשה, אתה סוחב ספר תורה בהקפות, זה שוקל איזה 6 טון, אתה הולך עם הזה, זה כמו טרק בערים. כל שניה עושה אותך איזה זקן, מתחיל להתמזמז לך עם הספר. רגע, ספר טוב. אתה אומר לו, סבא, כבד לי, רגע, מגן, יש לך פייסבוק? יפה! אחר כך נצא לבלות, נלך להם הדרך. בכיף? סבבה? מדונה עם נקודת חן גדולה. או אילתור גרוע, מה שתבחרו, זה אתם מחליטים. בכיף? יפה. חורף, חורף, מה הבא זה בקיץ? סליחה, לאט נעבור עונה, יש לכם פה את כל הלילה. לא! קיץ, הכי בעצם בקיץ שאין מזגן בקרבן. זה כאילו אתיופית? מסתכלת בשוק, איך זה יכול להיות? שמתם לב בקיץ, זבוב מציג לכם יותר מ3 פעמים, מדברים אליו במילים, נכון? אתה פונה אליו אישית, בא חזור, אתה עושה לו ככה, ככה. נו מה, די, שיגעת אותי! למה מדברים? יש מצב הזבוב בצד, אוף, לא כיף איתך אותו. למה? מה אחרי באסה שנכנס לך הביתה? ג'וק נכנס הביתה, אתה בטירוף, לא אכפת לך מכלום. ג'וק קטן עם קוקיות, תראו את הצער. שמה אחי באסה שג'וק נכנס מאחורי המקרר, זה כאילו הממד של הג'וקים. אתה מחכה לו ככה עם כפכף. והוא רואה את הרגליים שמה, אני מפגר לצאת, מה אני טמבל? אתה אומר, אני לוקח את ה-K300 ורסת פנימה עד שהוא ימות. הוא לוקח את כל המכל. אחרי דקה הוא יוצא מתחת למקרר, כולו מסטול. איזה סרטן, הוא לא פוחד מכלום, אתה בא לדרוך עליו, מחבק לך את הכפכף, אני אוהב אותך. ככה שכל החיפושיות חוצפניות, ילד, אל תפעל, סבבה, שבאת לבוא הביתה, אמא, כולה חותך לו. מי אוהב חורף, חבר'ה? אני צריך זוגות, נעימות, אתם זוג? כמה זמן? יש לך גבה מטורפת, אמרו לך את זה, אחי? על מה הוא מדבר? הוא יבוא הביתה, ירדו עליי, רואים את אחותו הקטנה, ומה אני אגיד לך? זה אתה עם חוכובה? זה גג, כמובן באהבה, אוהב אותך? חברה שלך פה לידך, כמה זמן אתם ביחד? 10 שנים? איזה ייאוש. 10 שנים.
אני צריך זוג שרק התחיל לצאת, בכיף, מישהו שרק התחיל לצאת, זוג חדש, חבר'ה, להשתתף, אנחנו בקיסריה. אתה עם המשקפיים, מה אתה קשור להופעה? אני באתי לספרייה, מי אתה? אתה תהיה החנון של ההופעה, סבבה? איפה הכרת את חברה שלך? במכון ויצמן! בכיף. כמה זמן אתה איתה, אחי? שנה, איזה כיף זה תחילת הקשר. תחילת הקשר אתה וחברה שלך שני שפנים. ילד, אתם צובעים כל יום חוברת לחופש. נכון? אתה יכול להתקשר חברה שלך ב4 לפנות בוקר, ממי, אני מת לראות אותך. אני כבר עליך! כל טיול תמים נגמר בסקס, הולכים בגן ציבורי. תנו את הקרוסלה. בואי מר, ילד. רואים בצד הזו שהיה קטן. כאילו זה עם הגבה, בכיף. מה, אתה על סמים? תנסו לראש, תחו את הראש. בכיף. בכיף. שמתם לב שאחרי כמה שנים עם חברה שלך הסקס משתנה? תחילת הקשר אתם עושים סקס כל הזמן. אחרי כמה שנים אתה מתחיל להשתעמם, אתה לפעמים באמצע הסקס יוצא, שם לה בין הרגליים סימניה, סוגר, אני אמשיך מחר כפה. וכן, שמתם לב איך חברה שלך תחילת הקשר אוהבת לעשות סקס כמו בסרטים, נכון? נבח ביציאה. ממי, בוא נעשה סקס על הקיר כמו בסרט שוקתו של הסביח המעופף. אבל יש פה מיטה. קח אותי לקיר. ממי, יש פה מיטה. קח אותי. תמיד שחברה שלך הולכת אחורה היא לוחשת, היא ראתה את זה באיזה סרט, נכון? זה תמיד כזה, קח אותי. ולכת קדימה זה כל רגיל. בוא נכיר כבר. מה, זה חברה שלו נרגילה? אז תקשיבו, אתה הולך עם חברה, לפני שהסתמנו לי, אתה הולך עם חברה... אמן שתמות כבר. תקשיבו טוב, סקס על הקיר זה הכי קשה שיש. תקשיבו טוב, נשים יקרות, תמרים את חברה שלך על הקיר בטירוף כזה פו פו. חברה שלי, מה זה הדבר הזה? איזה חמוד אתה? תרוץ לשם, סיבו, סיבו. סיבו. אני פתאום קולט את וולי, הרובוט. לי יש רובוט בבית. אני באמצע הקטע לסקס עם חברה שלך על הקיר, זוכרים על מה היה? יש לי את זה באינטרנט. מרים את חברה שלך על הקיר, מה היא רוצה סקס על הקיר, זוכרים על מה היה הקטע, נכון? על מה? מרים אותה על הקיר, פו פו, חברה שלך, אבל אני תודה. לא, יש פה דיבל, הרגת אותי. הילד מבסוט, זה בובה בניי. איפה? איפה? הקיצה, אתה מרים אותה, החברה שלך על הקיר לא עושה כלום, ואתה כגבר נותן את הנשמה. דקה ראשונה אתה מדבר בגרמנית, אחטון, שטחטון, ביירן, מינכן, פולקסווגן, אתה שחקן פורנאהד. אחרי דקה אתה מתחיל להיחלש... עמוד השדרה שלך מפורק על הרצפה. יש לך נזילה מהמים בברך ליד הקמיצה, גודל חננה. מהברך הזאת יש נזילה, רואים את הקמיצה שלך מתקלפת, מדינת ישראל מתייבשת. משבר המים זה עניין חשוב. חברה שלך על הקיר ואתה נותן את השמה. כולך רעידות בי, אל תפסיק, אני תכף שם. למה אין לה GPS? אני לא יכול לדעת, כי היא גרה בירוחם. עכשיו היא על הקיר לא עושה כלום, אתה לא יכול לדעת, כולך רעידות כמו ויברטור ענקים, שנה לך מורידות באוזן. סוף הסקס אתה מוריד אותה, היא מבסוטית, איזה כיף היה. בוא נעשה את זה. היא מבסוטית ואתה הולך עם רעידות חודשיים, יש לך התכווצות שרירים. למה הייתי צריך את הדבר הזה? פתאום סבא שלי רואה אותי, מה זה גם אתה? אני אומר לו, סבא זה לא פרקינסון. לא, אתה מז'ן על קירות. לך תראה, תליתי את סבתא ליד הדוד שמש. אני רואה את סבתא שלי על הגג, מפתה נחליאלי. קחתי לקיר. אני בלי פיתור. עכשיו אפשר, בכיף, ביחד אבל. תודה. בקטנה, תודה. לסיום, בכיף. אוקיי, לסיום. הייתה לי חברה מאוד מאוד מבאסת. אל תלכו, אבל יא בני לא, תחכו שנייה. חכו, יש לנו אחר כך עוד, אנחנו משאירים, שלמה ארצי צריך להגיע. שקרן!
וכן, הייתה לי חברה קצת מסריחולה, זה החלום שלי לשיר את השיר הזה פה, היא הייתה כל כך מסריחה, היא הייתה עוברת בגליים מתחות בקניון כזה איפ! כתבתי לשיר, אני אביא גיטרה, יש גיטרה? הייתה לי חברה, הייתה כזאת ג'יפנית, הייתה שרה לי שירים, השיר הלך ככה. חידיתי די כיסי את הקוויק קוויק טיפיסי שמתי גם בפיסה, זה פנטסטי של רצפה את ריח שמתי עם מייפס, אני קרקעתי הריח לא יצא, אני חמה חמה אז רד טוב! מכירים? אז רד טוב! אז רד טוב! ואתם בשלישי שוברים? בבקשה כתבתי לבית כמו מה זה לעשות את זה? כמו לצלול בנחל קישון, נס קפה ממים בירקון, גרב, בסוף מתקומתה, נוד אחרי, שבוע מצא, לקרד הבטונה מקופסת שימורים, תחילת הדרך שלך יורדים, והכי מרגיז שיש לך תירוצים, בוא נשמע את מי שיודע. אני אוהב אתכם. שלום אסייג! אני רוצה להזמין לבמה את הבן שלי, דניאל אסייג, קבלו אותו, תפרגנו, תנהגו יפה, חבל. ערב טוב לכולם. מה העניינים? כמו שאתם יודעים, אני הבן של שלום. עכשיו, אתה אומר שסטנדאפיסט זה בעיה, לאנשים יש שאלות מטומטמות, אנשים באים אליי, תגיד, אבא שלך מצחיק גם בבית? לא, בבית הוא שריף הילד הדרוזי. אין מה לעשות, אבא שלי לא נראה כל כך טוב כמו שאתם רואים. איזה מצח גדול יש לו, פעם הוא קיבל פה מכה, עשיתי לו קומפרס עם היפוך. באמת, הוא לא נראה כזה טוב, מה אני אעשה? כשהייתי קטן הוא דפדף איתי בספר קופיקו. הייתי בטוח שהוא רוצה להקריא לי, ואז הוא אמר לי, אתה רואה? פה זה אני בגיל 6. יש גם את הסיפור של גיאה. בשל גיאה יש מרת קסמים. תראו לכם את אבא שלי מול המרת קסמים. אומר לה, מרה שעל הקיר. מי הכי יפה בעיר? המרה מסתכלת עליו ואומרת לו, עזוב, בוא נדבר על פוליטיקה. יש מלא סיפורי ילדים מפגרים. יש גם סדרות מצוירות. בסדרה מצוירת, תמיד, הגיבור חייב להודיע לאויב מה הוא הולך לעשות, נכון? משנה צורה. מה אתה מספר לו? מה אתה מפגר? תראו לכם ארס בסדרה מצוירת. מארגן קרש, קורא לחברים. הסיפורי ילדים מפגרים, יש זהבה ושלושת הדובים. נכון? אבא דוב נכנס הביתה ואומר, זה לא הגיוני, מישהו אכל מהדייסה שלי. ודובים שמדברים עברית ואוכלים דייסה, זה כן הגיוני. בכלל, מי זאת הילדה הזאת? אין לה אוכל, אין לה בית, קוראים לה זהבה. בדוק זאת זהבה בן. אבל מי הכי אוהב את זהבה בן? שמתם לב, מי הכי אוהב את זהבה בן? הערסים. הערסים גם לא יודעים שיש כלב בנקבה, נכון? מבחינת הערסים, כלב וכלבה, שניהם כלב. עכשיו, יש לי חבר ערס ויש לי כלבה בבית, הוא בא אליי, מסתכל עליי, אומר לי, בונה, לכלב שלך אין בולבול. מה, הוא הומו? יש סוגים של כלבים, יש כלב זאב גרמני. תחשבו כמה רוע בכלב, הוא גם זאב, הוא גם גרמני. בטח הוא רודף אחרי חתולים ככה. האו! קורא לו, מה, אתה אוכל אותו? כן, מה עם קטשופ? היינט! יש גם כלב דני ענק. איזה מגניב זה כלב דני ענק? אין לו מלונה, יש לו צימר. שכבת, תנו קצת כפיים, נעשה גיטרה לסיום. בוא, אני אלמד אותך איך נותנים, בוא. מי משלם על השיעורים האלה, אתה חושב? חבר'ה, ראיתם כוכב נולד? זוכרים את מרינה מקסימילן בלומין? נכון, היא דומה לדינוזאור ברני? 600 מטר בחורה, היא לא מפסיקה לגבוה. אתם יודעים, היא לא התגייסה, הצהירה שהיא דתייה, היא הסתובבה בבקו"ם עם חצאית, כולם היו בטוחים שזה הבלרינה, מהלונה פארק. מרינה מקסימילן בלומין. עם הבוקר מתעורר, אל הדרך מתמכר, נוסע. יש גם שירים שכולם יודעים להתחיל ולאף אחד אין מושג איך נגמר השיר, נכון? מתחיל השיר, כולם מתלהבים, איזה שיר יפה. I close my eyes, לילה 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 לילה. יש גם בעברית, ים השיבולים שמסביב, לילה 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 לילה.
יש מלא שירים מפגרים, יש למה יש מלחמות בקרב, למה אלוהים לא מתערב, למה שתקן זה עושה לי טוב, למה יש אנשים שחיים ברחוב. מי כתב את זה? ילד של קופת חולים כללית? ויש אם יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, סימן שאתה צעיר, כי זה סימן שיש חורים. צחיק אותי עברי לידר שר, תנסה לא לצחוק כמו משוגע שנתקע לו חיוך, ואז הוא סתם נהיה חרמן, בוא תביא נשיקה. יש גם שיר לשלום חנוך, שלום חנוך שר שיר, תקשיבו למילים. הוא שר, הייתי ילד בלילות עצוב, משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת. מה זה המילים האלה? כאילו יש מצב שההמשך זה, הייתי ילד בלילות עצוב, משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, הצטרפתי לכת השטן. ואני רוצה להשמיע לכם, תודה. זה משהו שלא הרבה מכם שמעו, זה דבר שהגיע רק אליי. יש שיר שהבן של דני אינטרנשיונל כתב לה, זה הולך ככה. אבא, אני לא יודע אם לקרוא לך אמא, זה בגלל שבולט לך משהו מקדימה. תודה. ומצחיק אותי קובי פרץ. לקובי פרץ יש שיר שכל פעם שאני שומע אותו אני צוחק, זה הולך ככה. רוצה אותך צוחקת, לא בוכה, זה בסדר? ואז יש רוצה אותך מאושרת, לא תמימה. איזה גרוע הוא בהפכים. אני מתאר את השיחה שלו עם חברה שלו, בונה, אני לא מאמין עליי, אחת הפכפכה כמו סטייק. רק אתמול היית מאושרת וכבר היום את עם טלטלים? תודה רבה. חבר'ה, תודה רבה, אני הייתי דניאל אסייג. דרך אגב, אתם יודעים שיש היום לאבא שלי יום הולדת, בואו נאחל לנו כולו מזל טוב עם מחיאות הכפיים שלכם. Happy birthday. זה היום לחלום ניגנב ביחד ותסייע. איפה כפיים לעשייה, גיגל? חלומות